שלום לכם. אחרי שראינו ייצוג טריגונומטרי ואיך עוברים מייצוג טריגונומטרי לאלגברי ומאלגברי חזרה לטריגונומטרי, נוכל עכשיו לראות סוף סוף נוסחאות שיעזרו לנו בין השאר לחשב מספר מרוכב בחזקה גבוהה. אז בואו נתחיל. תחילה נזכר במה זה ייצוג טריגונומטרי. אז הנה התזכורת, יש לנו מספר מרוכב, A1 ועוד B1, אנחנו רוצים לכתוב אותו כ-R תטא, A1, B1 מספרים ממשיים, R היה הערך מוחלט של Z1, וטנגנס תטא זה B1 חלקי A1, וקיבלנו את הציור הבא. הנה המספר שלנו, הנה המרחק, הנה תטא, A1 ו-B1, והייצוג כמו שדיברנו. עכשיו R תטא 1. עכשיו נראה את הנוסחאות. יש לנו משפט. Z1, Z2 ו-Z הם מספרים מרוכבים, בואו נשים אותם בייצוג טריגונומטרי. Z1 יהיה R1 תטא 1, Z2 R2 תטא 2, ואם יש לי רק מספר אחד לא צריך את האינדקס, פשוט נקרא לו R תטא. ובואו נראה מהם הנוסחאות שלנו. הנוסחה הראשונה אומרת שאם אני כופלת את המספרים Z1 ב-Z2, אני מקבלת R1 כפול R2, סיס תטא 1 ועוד תטא 2. כלומר, כשאני כופלת מספרים מרוכבים, אני כופלת את המודולים ומחברת את הארגומנטים. בואו נראה מה קורה כשאני מחלקת מספרים מרוכבים. Z1 חלקי Z2 יהיה שווה המנה של המודולים וההפרש של הארגומנטים, ולא לשכוח כמובן ש-Z2 שונה מ-0. והמקרה האחרון זה Z בחזקת N. כלומר, אם אני אקח את הנוסחה הראשונה ובמקום Z1 ו-Z2 אני אכתוב Z ו-Z ואני אעשה את זה שוב ושוב ושוב, אחרי זה נראה איך עושים את זה, אנחנו נקבל את Z בחזקת N. מה יקצה לנו מהנוסחה הזו באופן דומה? R בחזקת N, סיס N תטא. מי זה N? N הוא איזשהו מספר טבעי כשאנחנו מעלים בחזקה. שימו לב שהנוסחה השלישית ידועה בשם נוסחת דה מואבר. אנחנו רוצים להוכיח את הנוסחאות האלה כדי שאחרי זה נוכל להשתמש ולהיות רגועים שאכן הדברים האלה עובדים ונכונים. אז בואו נתחיל מהנוסחה הראשונה. אני כופלת שני מספרים מרוכבים ואני רוצה להראות שמה שיוצא זה מכפלת המודולים וחיבור של הארגומנטים. אז בואו נתחיל בהוכחה. אני פשוט כותבת במקום R1 ו-R2 אנחנו נציב R1 סיס תטא 1 וכן הלאה, ואנחנו נסדר את שני המודולים בהתחלה. יש לי פה מספר ממשי, יש לי פה סוגריים, זוכרים מה זה סיס, יש לנו סוגריים, תכף נפתח את זה, עוד מספר ממשי, עוד סוגריים של קוסינוס וסינוס, אנחנו מרכזים את שני ה-R'ים בצד ימין, שמאל. ואנחנו רוצים לכפול את שני אלה, בשביל לכפול אותם אנחנו צריכים קודם כל להציב, לפתוח את הסיס לקוסינוס ועוד I סינוס תטא. תזכרו שכשאנחנו עושים חשבונות אי אפשר לעבוד עם סיס, צריך לפתוח. אז בואו נפתח. קוסינוס תטא 1 ועוד I סינוס תטא 1 וקוסינוס תטא 2 ועוד I סינוס תטא 2. מה נעשה עכשיו? את הדבר הכי טבעי שיש לעשות, נפתח סוגריים. פתחנו סוגריים, מה קיבלנו? לוקחים את החלק הממשי, זה קוסינוס תטא 1 כפול קוסינוס תטא 2 מינוס סינוס תטא 1 סינוס תטא 2, ועוד נוציא את I מחוץ לסוגריים ונקבל את הביטוי שנשאר בתוך הסוגריים. אין צורך שאני אקריא לכם אותו. עכשיו, אם אתם זוכרים זהויות טריגונומטריות, תראו מה מקבלים. הביטוי הראשון שנמצא בתוך הסוגריים זה בדיוק הזהות הטריגונומטרית קוסינוס של תטא 1 ועוד תטא 2. ואילו הזהות השנייה יוצאת סינוס תטא 1 ועוד סינוס תטא 2. זה בדיוק מה שיצא בתוך הסוגריים. ולכן מה קיבלנו בסוף? קיבלנו R1, R2, במקום כל הביטוי הזה אנחנו כותבים קוסינוס תטא 1 ועוד תטא 2, במקום כל הביטוי השני אנחנו כותבים סינוס תטא 1 ועוד תטא 2, כשבחוץ כופל לנו I. אז מה יש לנו כאן? יש לנו מספר ממשי בחוץ, קוסינוס של זווית ועוד I סינוס אותה הזווית. מה זה אומר? זה אומר בדיוק R1, R2, סיס תטא 1 ועוד תטא 2, כי זו הזווית המשותפת לשניהם. בואו נראה הדגמה. אז הנה תסתכלו, יש לנו פה Z1 3 סיס 30, כלומר הזווית הזאת של החץ האדום 30 מעלות. יש לנו את Z2 4 סיס 90, אכן אנחנו רואים, אנחנו נמצאים פה על הציר המדומה, ולכן הזווית היא באמת 90 מעלות. מה קורה כשאנחנו כופלים?
קודם כל כופלים את המודולים, 4 כפול 3 זה 12, אז במקום החץ הקצר הזה והחץ הקצר הזה, אנחנו מקבלים את החץ הארוך שמרחקו מהראשית 12. מה קורה עם הזוויות? יש לנו 30, יש לנו 90, את ה-30 הזה מחברים ל-90 ומקבלים את הזווית של 120 מעלות. עכשיו נזיז את Z1 או את Z2, אחד מהם. הנה למשל אני מזיזה את Z2, נביא אותו לפה. עכשיו הזווית של Z2 היא 120, כלומר מהחלק החיובי של הציר יש לנו 120 מעלות ועוד ה-30 מעלות, בסך הכל יהיה לי 150 מעלות, הנה מה שיצא לנו פה. ומה קורה עם המודולים? 5 כפול 3 זה 15. אפילו כשאני אוריד את Z2 לרביע הרביעי, בואו נראה מה יוצא. רק מה, אנחנו לא רוצים יותר מדי להרחיק את Z, כי אנחנו לא רואים את התוצאה. כופלים את המודולים, המרחק מהראשית גדל. לא רוצים שזה יקרה לנו, אז בואו קצת נכווץ את זה, וקצת נכווץ את זה. זהו. עכשיו אנחנו יכולים לראות את כל התוצאות מול העיניים. אז מה יש לנו? המרחק מהראשית של Z1 הוא 3, שימו לב, אני ברביע הרביעי, אבל עדיין המרחק מהראשית תמיד מספר חיובי, 3. של Z2 הוא 4, קיבלנו חץ באורך 12, מרחקו מהראשית 12. שימו לב מה קרה לזוויות, יש לי 150, לעומת זאת ברביע הרביעי, הזווית נתונה כרגע כמינוס 30, אפשר לכתוב מינוס 30, אפשר לכתוב 330, כי מוסיפים כפולות של 360, אבל אם אני משאירה את זה כמינוס 30 כמו שכתוב לי בהדגמה, 150 ועוד מינוס 30 יוצא לי 120, והנה אתם רואים שהזווית של התוצאה היא 120. ולכן אם אני רוצה לעשות את הציור, יש לי 150, אני הולכת 150 עד הכחול, ומינוס 30 אומר לי, תחזרי חזרה אחורה 30 מעלות. למה אחורה? כי זה מינוס, לכי נגד עם כיוון השעון, בכיוון השלילי של הסיבוב. ואז אנחנו חוזרים 30 מעלות ומגיעים ל-120 שיש לנו כאן. זהו, סיימנו להדגים את הנוסחה הראשונה, נעבור לנוסחה השנייה של החילוק. אז הנה הנוסחה השנייה, Z1 חלקי Z2 שווה R1 R2 סיס תטא 1 מינוס תטא 2. איך נוכיח את הנוסחה הזו? בדיוק אותו דבר, נצטרך רק במקום סיס להציב קוסינוס ועוד I סינוס. אז בואו נתחיל. Z1 חלקי Z2, קודם נציב רק את הייצוג הטריגונומטרי של כל אחד מהמספרים, ואנחנו פותחים את הסיס לקוסינוס ועוד I סינוס, ומקבלים את הדבר הבא. עכשיו, לא לשכוח שאלו מספרים ממשיים, אז בסך הכל יש לי פה איזושהי מנה שמייצגת לי את המודול החדש. בואו נכתוב אותו בצד שלא יציק לנו. R1 חלקי R2 כפול. עכשיו אנחנו רוצים להיפטר מהמכנה. זוכרים מה עושים כשיש לנו מנה? כופלים בצמוד של המכנה. קוסינוס תטא ועוד I סינוס תטא, 2 צמוד, הנה. זאת ההרחבה. עכשיו נבצע ניפטר מהצמוד כדי שנוכל לפתוח סוגריים. אז במקום קוסינוס ועוד I סינוס, יהיה לנו קוסינוס פחות I סינוס. אז הנה נפטרנו מהצמוד, ומה שישאר לנו לעשות עכשיו זה פשוט לפתוח סוגריים. במונה. מה במכנה? במכנה אנחנו לא צריכים לפתוח סוגריים, אנחנו כבר יודעים מה יוצא. החלק הממשי בריבוע, ועוד החלק המדומה בריבוע. אז בואו נכתוב את זה. פתחנו סוגריים, קיבלנו מונה מאוד ארוך, אני אפילו לא אקריא לכם, זה פשוט התוצאה של פתיחת סוגריים, וגם לא לשכוח להוציא את ה-I מחוץ לסוגריים. תמיד שיש לנו את ה-I גורם משותף, מוציאים אותו החוצה. אבל שימו לב מה יצא לנו במכנה. קוסינוס בריבוע תטא 2 ועוד סינוס בריבוע תטא 2, ללא ה-I, זהירות, אנחנו באוטומט אומרים I, אבל אין פה I. קוסינוס בריבוע ועוד סינוס בריבוע. מוכר לכם? בטח, כשמדובר בקוסינוס בריבוע ועוד סינוס בריבוע עם אותה זווית, זה שווה ל-1. אז הנה מה נשאר לנו. R1 חלקי R2, זאת המנה, זה בעצם המודול החדש, ובפנים נשארו לנו ביטויים מאוד מאוד ארוכים, שגם הפעם אני לא אקריא לכם אותם. בואו נראה מה הם. בשביל זה נצטרך עוד פעם להיזכר בזהויות. אם נפתח דף נוסחאות של זהויות טריגונומטריות, או שאנחנו בכלל זוכרים את זה בעל פה, אנחנו נראה שהסוגריים הראשונים זה בדיוק הזהות של הפרש זווית, קוסינוס תטא 1 פחות תטא 2. ומה יהיה שווה באופן מפתיע הסוגר השני? סינוס של הפרש זווית, תטא 1 פחות תטא 2. אז שימו לב מה קיבלנו.
קיבלנו איזשהו מספר ממשי חיובי R1 חלקי R2, סיס של זווית, ועוד I קוסינוס של זווית, ועוד I סינוס של אותה זווית. זוכרים איך מסמנים את זה? בסיס. אז הנה, כתבנו את זה על נקי, ובסוף יצא R1 חלקי R2 סיס תטא 1 מינוס תטא 2. מה נעשה עכשיו? בדיוק כמו קודם. בואו נלך להדגים. אז הנה, בואו נראה. יש לנו פה את Z2 שיוצא כמעט 4, שימו לב, יצא לי 4,0,1, לא נורא, לא הצלחתי לדייק. 4 סיס 90, כמעט. Z2 יהיה שווה ל-10 לטיפונת סיס כמעט 150, ואני רוצה לחלק אותם. אז קודם אנחנו מחלקים את המודולים. יש לי 10 לחלק ל-4, זה 2.5. והזוויות, שימו לב, הזווית האדומה של Z1 150. הזווית של Z2 היא 90. אני לוקחת את ה-150 עד לכאן, מחסרת את ה-90, ואני מקבלת את המרווח בין האדום לכחול. המרווח בין האדום לכחול, עם כל פרוסה כזו היא 30 מעלות, זה 60 מעלות, והנה מה שקיבלנו. 60, 2.5 עם זווית של 60. עכשיו, מאחר והמספרים לא יוצאים פה כל כך יפים, במקום להסתכל על המספרים, בואו נראה את התהליך שקורה. אני מזיזה את Z2 לצורך העניין. אוקיי, אני רק אזיז אותו כאן. אז כמו שאתם רואים, Z1 נשאר אותו דבר, לא שיניתי את המרחק שלו מהראשית, כי הסתובבתי על המעגל, נכון? הייתי כאן והסתובבתי על המעגל, ולכן המרחק של הירוק יישאר אותו דבר. לעומת זאת, מה קורה עם הזוויות? הזווית קטנה. למה היא קטנה? היה לי זווית של 150, של Z1 150, ואני מגדילה את הזווית של Z2. הגדלתי את הזווית של Z2, הקטנתי את ההפרש, ולכן הזווית של המנה הירוקה הלכה וקטנה. הנה תסתכלו, הנה הזווית גדלה כי אני מורידה פחות, והנה הזווית קטנה כי אני מורידה יותר. עכשיו, מה יקרה אם אני אקטין את Z2? מה יקרה למרחק הירוק? לוקחת את המודול של Z1 ואני אחלק במשהו קצת יותר קטן, כי אני אקטין, אני אקרב את Z2 לראשית. אני אקטין את המכנה, אני אגדיל את המנה. לכן החץ הירוק אמור לגדול. בואו נראה את זה קורה. הנה, אני מורידה את Z1, מקטינה את המכנה, מגדילה את המנה. ואם אני אקטין את המונה, אני אקטין את השבר. הנה הירוק קטן קטן, כבר אין לו לאן ללכת, אז נעצור אותו פה. זהו, אז זאת המנה. אנחנו מחסרים זוויות, אנחנו מחלקים את המודולים. עכשיו נגיע לחזקה. החזקה זה בעצם לקחת את הכפל ולכפול כל פעם אחד בעצמו, את אותו מספר בעצמו. את זה נראה בנוסחה הבאה. אז בואו נלך להוכיח את הנוסחה השלישית. עכשיו נוכיח את נוסחה מספר 3. זוכרים? זה היה עם חזקה. אנחנו נוכיח את זה באינדוקציה על n. n זה החזקה של z. בואו קודם נזכר מה הייתה הנוסחה. z בחזקת n שווה ל-rn סיס n תטא. כלומר, לקחת מספר ולהעלות אותו בחזקת n פירושו, להעלות בחזקת n את המודול ולכפול את הזווית ב-n. אז בואו נראה שהנוסחה עובדת. נתחיל באינדוקציה. דבר ראשון שעושים זה בסיס האינדוקציה. בסיס האינדוקציה זה כש-n שווה ל-1. אז בואו נראה, כש-n שווה ל-1, z בחזקת 1 שווה ל-z, מצד שני z הוא r סיס תטא, ותטא זה 1 תטא. אז הנה, הצלחנו להוכיח. כשפה כתוב 1, החזקה היא 1 על המודול, וכופלים ב-1 את הזווית. סיימנו. טוב, כרגיל, לא ממש עשינו פה משהו. אז בואו נוכיח גם עבור n שווה 2. שם יש לנו קצת יותר בשר. מה אנחנו מוכיחים עכשיו? עבור n שווה ל-2. אז הנה, z בריבוע, נשתמש בחוקי חזקות, z כפול z. עכשיו נציב פעמיים את z, ואנחנו כבר רגילים את המודול, נרכז בהתחלה. אז יש לנו r ו-r, סיס, תטא ועוד תטא. את זה אנחנו יודעים מנוסחה מספר 1. יש לנו, כופלים את המספרים, אנחנו מקבלים מכפלה של המודולים וסכום של הארגומנטים. r כפול r ותטא ועוד תטא. מה יצא מזה?
R בריבוע, סיס 2 תטא. זהו, הוכחנו גם עבור n שווה 2 באמצעות נוסחה מספר 1. עכשיו ניקח את הנחת האינדוקציה. מה אומרת לנו הנחת האינדוקציה? הנחת האינדוקציה אומרת ש-Z בחזקת n אכן שווה ל-Rn סיס n תטא. מה נשאר לנו להוכיח? מהי הוכחת האינדוקציה? צעד האינדוקציה? אנחנו צריכים להוכיח ש-Z בחזקת n ועוד 1 יהיה שווה ל-Rn ועוד 1 סיס n ועוד 1 תטא. כלומר, החזקה שמופיעה על הראש של Z מופיעה על הראש של R וכופלת את הזווית תטא. אז בואו נראה שזה יוצא. דבר ראשון שאנחנו עושים, חוקי חזקות. במקום ZN ועוד 1 נכתוב ZN כפול Z. למה אני עושה Z בחזקת N כפול Z? כי Z בחזקת N כתוב לי פה למעלה בהנחת האינדוקציה למה זה שווה. אני אוכל להציב, אז שווה לי לכתוב את החזקה בצורה כזו. אז אני באמת מציבה את הנחת האינדוקציה, ואני מקבלת שזה R בחזקת N סיס N תטא, בדיוק מה שפה הצבתי, כפול R סיס תטא. ומה אני אוכל להשתמש עכשיו? נכון, ניחשתם נכון, בנוסחה מספר 1, כי יש לי מכפלה של שני מספרים. מה אומרת לי נוסחה מספר 1? תכפלי את המודולים, תחברי את הזוויות. נכפול את המודולים, Rn ו-R, ונחבר את הזוויות, N תטא ותטא. מה נקבל? כמובן נקבל Rn ועוד 1, סיס N תטא ועוד תטא. והכל ביחד מה יוצא? Rn ועוד 1, סיס N ועוד 1 תטא. יש לי N תטא ועוד תטא 1. סך הכל N ועוד 1 תטא. וזהו, סיימנו גם את זה, ומה נעשה הפעם? גם את זה נדגים. אז בואו נלך להדגמה. אז הנה, יש לנו פה מספר מרוכב, 1.6, כמעט, קצת יותר מ-1, סיס 44.92, כמעט 45 מעלות, לא הצלחתי לעמוד על הנקודה המדויקת, אבל זה מספיק טוב בשביל להבין. עכשיו אנחנו לוקחים את Z בריבוע. הנה המרחק מהראשית, במקום 1.6, זה 1.6 בריבוע. אז הנה האורך של החץ גדל, ומה הזווית? 89.84, כמעט 90 מעלות, ואתם רואים שאנחנו נמצאים כמעט על הציר המדומה. ולמה יהיה שווה Z בשלישית? החץ גדל, עוד יותר התארך, והזווית גם גדלה, התרחקנו עוד. ובשלישית, הנה, זה כאן, בואו נראה. הזווית כמעט 180. למה כמעט 180? אם הייתי עומדת בדיוק, היינו רואים 45, אני צריכה לכפול ב-4, 45 כפול 4, 180. 180 עומד בדיוק על הציר הממשי בחלק השלילי שלו. אני לא הצלחתי לעמוד בדיוק, אז נשאיר את זה ככה. אבל עכשיו תסתכלו מה קורה. כשאני לוקחת מספר ואני מזיזה, תראו את החיצים. אם אני מסתכלת עכשיו על Z בריבוע, המודול עלה, הזווית גדלה. איך אני אדע מיהו הקו שנמצא כאן? למה זה שווה? הזווית גדלה והאורך גדל. לעומת זאת פה הזווית גדלה עוד יותר, ולכן אם זה Z בריבוע, זה צריך להיות Z בשלישית, וזה Z ברביעית. למה הרחוק יותר הוא Z ברביעית? כי הזווית גדלה עוד יותר, וגם האורך גדל עוד יותר, ואכן בואו נראה אם נצליח להגיע אליהם. הנה, Z בשלישית, ואולי נצליח עוד לראות פה את Z ברביעית, כמעט, הנה מצאנו גם את Z ברביעית. ככל שמעלים בחזקה, הזווית ממשיכה ומסתובבת, וגדלה, וגם המרחק מהראשית. ובואו נחפש עוד דוגמה קטנה, הנה, בנינו פרח נחמד. Z בריבוע, Z בשלישית, Z ברביעית. הולך וגדל. אם היינו עושים Z, תנסו לחשוב, אני עוד אראה לכם את זה. אם הייתי עושה Z בחזקת 10, היינו מקבלים פה סוג של חילזון. גדל, כל הזמן גדל עוד קצת, היה יוצא לנו סוג של חילזון. תנסו את זה בבית, זה יוצא נחמד מאוד. זהו, סיימנו את ההדגמות, עכשיו בואו נעשה דוגמה חישובית, אלגברית, במקום גיאומטרית. אז הנה הדוגמה הראשונה שנפתור, יש לנו את Z1 שהוא 3 סיס 70, Z2 שהוא 4 סיס 50, מה אנחנו רוצים לחשב? רוצים לחשב את Z1 כפול Z2 ואת המנה הזאת, Z2 בשלישית לחלק ל-Z1. ואיך אנחנו נעשה את זה? בסך הכל נשתמש בנוסחאות שלנו. אז הנה הראשון, Z1 כפול Z2, אני מציבה את Z1 ואת Z2, מה אני אעשה עכשיו לפי הנוסחה? נכפול את המודולים, נחבר את הזוויות.
3 כפול 4 וסיס 70 ועוד 50. זה נותן לנו 12 סיס 120. עכשיו תזכרו ש120 זו זווית מיוחדת, אז אני אפילו יכולה לעבור לייצוג אלגברי בלי מחשבון. אנחנו נפתח את הקוסינוס ואת הסינוס, קוסינוס 120 ועוד i סינוס 120, נציב את הערכים שאנחנו כבר מכירים בעל פה, מינוס חצי ועוד i שורש 3 חלקי 2, ועכשיו רק נשאר לנו לכפול ב-12 ולקבל תוצאה סופית, מינוס 6 ועוד 6 שורש 3i. בואו נראה את החשבון השני, z2 בשלישית, הנה z2, 4 סיס 50 בחזקת 3, לחלק ל-z1, 3 סיס 70, בסך הכל הצבנו את המספרים. ועכשיו נשתמש בנוסחאות שלנו. מעלים בחזקה את המודול, שימו לב, השתמשתי פה בנוסחת דה מואבר, העליתי בחזקה את המודול וכפלתי ב3 את הזווית, ולמטה, למטה לא היה מה לעשות במכנה. ומה יוצא לנו בסוף? 64 חלקי 3, זה התוצאה של המודול, סיס 150 פחות 70. כשאני מחלקת, אני עושה הפרש של הזוויות, ויוצא לנו 64 חלקי 3, סיס 80. הפעם, את סיס 80, אני לא יודעת בעל פה. לא יודעת כמה זה קוסינוס 80, כמה זה סינוס 80, בשביל זה צריך מחשבון. אז פשוט נשאיר את זה ככה. האם אנחנו צריכים לעבור לייצוג אלגברי או טריגונומטרי? זה הכל תלוי מה ביקשו מאיתנו. אם מבקשים, זה אומר שאפשר לעבור ללא מחשבון. אם לא מבקשים, אפשר לעשות מה שרוצים. כדאי מדי פעם להתאמן. כשרואים זוויות מיוחדות, שווה לנו להתאמן ולעבור לייצוג האלגברי. אבל אם יוצא 80, לא נרוץ לחפש מחשבון. נשאיר את זה ככה. והדוגמה האחרונה שאני אראה לכם, זה סוף סוף מה שכל הזמן ניסינו לעשות. 1 ועוד i בחזקת 100. רוצים לחשב מספר מרוכב בחזקה מאוד מאוד גבוהה. הנה, חזקת 100. מה נעשה? בשביל זה יש לנו דה מואבר. 1 ועוד i בחזקת 100 שווה, דבר ראשון, נעבור לייצוג טריגונומטרי. כשאנחנו רואים חזקות גבוהות, סביר להניח שנרצה ייצוג טריגונומטרי. אנחנו מקבלים שורש 2, שזה המודול, סיס 45, כי אנחנו ברביעייה הראשון, בחזקת 100, בסך הכל מעלים בחזקת 100 את המודול, כופלים ב-100 את הזווית. והנה מה יוצא לנו, שורש 2 בחזקת 100, סיס 100 כפול 45. שורש 2 בחזקת 100, אנחנו יודעים כמה זה. זה 2 בחזקת 50. יותר טוב מזה אי אפשר לקבל. אפילו המחשבון לא ייתן לנו תשובה יפה ל-2 בחזקת 50. ו-100 כפול 45 זה 4,500. לא נהוג להשאיר זווית 4,500 מעלות, למרות שזה נכון. נהוג לרשום בין 0 ל-360. נתחיל להוריד כפולות של 360, במקרה שלנו 12 כפולות. ומה אנחנו מקבלים בסוף? אנחנו מקבלים 2 בחזקת 50, סיס 180. אוי, סיס 180 אנחנו יודעים, זה בסך הכל מינוס 1. אז המספר הזה, 1 ועוד i בחזקת 100, בסוף מה נתן לנו? מינוס 2 בחזקת 50. זו התוצאה הסופית. זהו, עכשיו פתרנו גם את הבעיה הזאת שהייתה לנו כל הדרך, לקחת מספרים מרוכבים ולעלות בחזקות גבוהות. זהו עד לכאן. תודה רבה לכם.